בהחלט מרגש. נו, אז בואו נדבר טיפה על במורד החצי שנה אחרי פרוץ המלחמה, מה קורה עם ענף הנדל"ן. אני כבר יודע להגיד לך דבר אחד, דירות עם ממ"ד נהיו יהלומים בכתר. יש לי ממ"ד, אין לי ממ"ד וזה, ואני מניח שיש אזורי ביקוש. אבל בצדק, תקשיב, אני היום בדירה, קומה רביעית, בלי ממ"ד. לרדת עם תאומים, בני 4, 4 קומות שיש, ועוד לנו יש דקה, שלא נדבר על מקומות שיש פחות. אבל יש לכם את החדר מדרגות. אבל זה לא אותו דבר. קודם כל, החדר המדרגות שלנו עם חלונות. אז הוא בעייתי. אבל זה נכון. בדרך לכאן, דיבר איתי יזם, שיש לנו פרויקט בנתניה, יזם גדול, גם קבלן, יזם קבלן, והוא באמת אמר לי, תראה, אתה הולך עכשיו לדבר בטלוויזיה? איך זה שהנושא של המיגון לא הפך להיות הדבר הכי חשוב לממשלה לעשות? כי המון דברים כאלה הם כאילו מובנים מאליהם, אבל אין לזה באמת, אז נושא המיגון. אבל בוא נדבר על נדל"ן. נדל"ן אוהב ודאות. והיום אנחנו עדיין במצב של המתנה, ישיבה על הגדר, תקופה ארוכה. תקועים ויושבים על הגדר. אפילו הייתי אומר, לא רק אי-ודאות, יש מין דיכאון, זאת אומרת, מצב רוח. נכון. וזה משפיע על נדל"ן. הייתי אומר ככה, ההאטה שהייתה, בוא נגיד, עצירה מוחלטת, 2-3, עכשיו מתחילים לראות איזושהי התאוששות, אני מרגיש את זה גם כעורך דין. בתחום של פינוי-בינוי שהייתה האטה, היה גם עוד נושא של בחירות לרשויות המקומיות. בדרך כלל בבחירות, חודשיים לפני, חודשיים אחר כך, אין היתרי בנייה, יש מעצורים, הבחירות לרשויות המקומיות נדחו. עכשיו אנחנו כולנו בציפייה. עכשיו, יש ביקושים, למשל גם מחול, אנשים שלא חשבו אולי, אבל גל האנטישמיות של חול יביא לפה ללא ספק התעניינות. המחירים עולים לפי מה שאני שומע ממך? במרכז. נקרא לזה מרכז רחב. כבר לא כל כך גוש דן. חדרה גדרה? בדיוק. כי אנשים, לצערנו, יותר זהירים ומרגישים שבגבולות עדיין לא בטוח. מה עם נתניה, העיר הבטוחה ביותר בישראל? נתניה זו עיר של ביקושים. כן. עיר של ביקושים. אני במקרה, יש לי הרבה פרויקטים בנתניה. אני לא יודע, שאלת את זה במקרה אולי? לא, אני שאלתי את זה לא במקרה, שאלתי את זה כי לא היו שם אזעקות. בדיוק. ואז אולי יצא איזה רפוטיישן. יש ביקושים גדולים מאוד, ויש המון פרויקטים של התחדשות עירונית בנתניה. אבל בכל זאת, גם חדרה, חיפה, המקומות האלה. אנשים בחודשים הראשונים לא קנו? לא, היה מעצור מוחלט. עכשיו, אנשים שקנו, והיה בעיה גם של עיכובים במסירה, בנייה, חוסר בעובדים. יש סעיף בדרך כלל בחוזים שנקרא כוח עליון, ומלחמה נכנסת לשם, גם מחסור בעובדים. זה בדרך כלל סעיף שמשרת את הקבלן. הוא נותן לו עיכובים נוספים ללא פיצוי וכו'. אנחנו נמצאים היום במצב, הייתי אומר, של שוק שרוצה להתקדם, ביקושים שרוצים להתממש, בוודאי באזור המרכז. מבחינת הפרויקטים של פינוי-בינוי, אני מתחיל להרגיש חזרה כמעט לשגרה שהייתה לפני המלחמה. מבחינת עבודה, פרויקטים חדשים, התעניינות, וזה סימן טוב. זה זמן לקנות? אני חושב שכן. אפילו הייתי אומר ככה, המתנה קטנה, השנה צריך לראות המחירים ללא ספק במקומות מסוימים כמו אשקלון. כן. אני יודע היום על אנשים שמתעניינים לרכוש באשקלון דירות. וואלה. בוודאי, כי המחיר ירד, נחת, אני לא רוצה להגיד, נחת בצורה... מה אתה אומר? תן לנו את זה במספרים. נהריה למשל. אני לא יודע במספרים, כי אני מקבל את הדברים האלה. תראה, במחירת ירידת מחירים, זה ירידות מחירים של 50%, זה חיתוך. דירה באשקלון עכשיו נמכרת בחצי מחיר? בוודאי. אנשים משקיעים היום ורוצים להגיע למקומות האלה. מעניין. ואני מניח שזה יתפתח. דיברו על זה שבמרכז כן ירד, אנחנו מקודם אמרתם שזה עלה. אז איפה אנחנו עומדים? בוא נגיד ככה, המרכז לא כל כך ירד, אם הוא ירד אז זה באחוזים. גם לפני המלחמה הייתה ירידה במחירי הנדל"ן. יש לי חדשות בשבילך, אני שמעתי חברים שהתעניינו בפרויקט בעיר פתח תקווה. למשל. והמתווכת הודיעה להם חגיגית שבתום כשבועיים מהצעת המחיר הראשונה, המחיר עלה ב-20,000 שקל. יפה. עכשיו, גם שכירות באזור המרכז לא ירדה, אלא היא נמצאת במצב של איזשהו מצב של סטגנציה כזה, אולי היא לא עולה כמו שבעבר, אבל
הייתי מחלק באמת את השוק מתחיל להתעורר בלי ספק, ואנחנו נראה יותר ויותר ביקושים מחול. לכן, יש תקווה. אנחנו צריכים תקווה, באופן כללי. למי יש תקווה? לזוגות צעירים שחוסכים, והמחיר מתרחק מהם? אז צריך לנצל... שהם יהיו מבוגרים. צריך לנצל את האזורים שבאמת המחירים בהם ירדו. לא רוצים לגור באזורים המפחידים, הם רוצים לגור באזורים הכיפיים והבטוחים. כן. יש בעיה. זאת בעיה, קשה לפתור אותה. בקיצור, אתה בא, מחייך ומוציא אותנו עצבניים. יודעת איזה חיקוי שלו אני עושה? את לא מבינה איזה חיקוי. בדרך כלל הוא בא לדבר על עניינים. חשבתי שנדבר היום על המנגלים ועל הרעש במימונה, שאתמול עד 1 בלילה דפקו לי, וזה. הכי מבוגר שלך. ולא התקשרת. הכי מבוגר שלו. הרעש של המימונה. רוצה בן אדם. לישון את שנת הלילה שלו. אתה רואה למה באתי? והשכנים יוצאי עדות המזרח. עזוב, בוא לא ניכנס לזה. תודה רבה, יקירנו. תודה.